שלום לכולם, צופים יקרים. היום זה הסרטון השני בליאור 2. אני לא יודע איך שם הערוץ יקרה, נראה לי ליאור 2, כן. טוב, אז לא משנה. אז ככה, היום זה לא סרטון מיוחד, יש לי רק טריק מגניב להראות לכם. הנה זה הסרטון מהערוץ הקודם שלי, פורטל 2, פרק 9. רק 77 צפיות, באמת אנשים. אני רוצה יותר! סתם. טוב, אז יש לי טריק מגניב להראות לכם, אבל קודם... טוב, אז בואו תראו מה אני הולך לעשות. קודם נכסה. ובעוד 3, 2, 1 הסרטון פופולרי! רגע, חכו, תראו את זה. אז זה יותר ממספר האנשים בעולם. טוב, עכשיו חכו רגע. עכשיו בואו נראה לכם עוד משהו. רגע, משהו השתבש פה. לא משנה. הנה, בואו נעשה את זה. חכו רגע, אני תכף חוזר אליכם. רק עושה פה משהו. הוא שם בתאריך 19 בנובמבר 1324, כן. נכון שזה קול? חכו, תראו מה אני עוד יכול לעשות. תראו את מספר הלייקים, אוהבים את הסרטון הזה, יותר ממספר אנשים בעולם. אז הנה, בואו אני אציג לכם את הסרטון החדש, פורטל 2, פרק 9, הסוף של המשחק.
הסרטון הכי פופולרי בעולם. כמות הלייקים. אין אף אחד שלא אוהב את הסרטון הזה. הסרטון הכי פופולרי בעולם. טוב, אז אני אספר לכם עכשיו איך עשיתי את זה. בואו נחזור אחורה. נחזור לפורטל 2. טוב, איפה זה? הנה, אתם רואים? הכל נשאר כרגיל. אין לייקים. 2014. אתם רואים? בואו נלמד אתכם איך עשיתי את זה. הנה. אתם עושים ככה. כן. אתם לוחצים זה. אתם לוחצים פה. לחיצה שמאלית על העכבר. אתם לוחצים לחיצה שמאלית על העכבר וגוררים את זה. עד שיש את הסימן הכחול. אחר כך אתם לוחצים לחיצה ימינית. אתם נכנסים לבדוק מרכיב. הנה. אתם לוחצים פה, איפה שכתוב צפיות. אתם יכולים לשנות את זה למה שבא לכם. הנה, תראו למה אני משנה את זה. טוב, בסדר, אחר כך, אני אעשה בלה בלה בלה. הנה, מספרים. הנה, תראו לכמה צפיות שיניתי את זה. אתם יכולים גם לכתוב דברים. הנה, בואו אני אכתוב משהו. מה אני אכתוב? חכו רגע. אתם יכולים גם לכתוב את מה שאתם רוצים. אוהבים את הסרטון? תנו לייק וסאב. סאב, לייק. אתם עושים את אותו הדבר על מה שבא לכם. את השם אי אפשר, ניסיתי כבר. אתם יכולים על התאריך, על כמות, על הלייקים, מעניינים גם על הסאבים אפשר. אני חושב שכן. כן, גם על הסאבים אפשר. בוא נבדוק. על הסאבים אני לא יודע בדיוק אם אפשר. בוא נכתוב 1300. לא. 1000. בוא נבדוק אם אפשר. בוא נבדוק. לא, אי אפשר. אי אפשר על הכל. על השם אי אפשר. על הסאב אי אפשר. על השם של הערוץ לא נראה לי. לא ניסיתי. אתם יכולים רק על התאריך. כמות הצפיות. וזהו. וגם על הלייקים. עכשיו אני אכתוב לכם גם משהו. חכו רגע. טוב, הבעיה שיש לי תקלה קצת, אז אני לא יכול כרגע לרשום, אבל לא משנה. טוב, הבנתם את הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, סאב ולייק. לא בסרטון הזה, בסרטון של הערוץ השני שאנחנו פועלים איתו עכשיו. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.